איך אחד יכול להיות שלושה? זו שאלה שנשמעת כמו התחלה של חידה, אבל היא בעצם אחת התעלומות הגדולות והמבלבלות ביותר בנצרות, רעיון השילוש הקדוש. אז היום ננסה ביחד לפצח את זה. איך אפשר להאמין באל אחד, ובו זמנית לדבר על 3 ישויות נפרדות? בואו נתחיל. אוקיי, אז ישר ולעניין, בואו נצלול ללב הפרדוקס, לנקודה הזאת שגורמת לכל כך הרבה בלבול. אז הנה השאלה במלוא עוצמתה. מצד אחד, הנצרות מציירה על עצמה כדת מונותאיסטית, כלומר, יש רק אל אחד, נקודה. אבל, מצד שני, כל הזמן מדברים שם על האב, הבן ורוח הקודש. איך שני הדברים האלה אמורים להסתדר ביחד? אז בואו נשים על השולחן את העובדה הכי בסיסית וחשובה. בבסיס הנצרות עומדת האמונה באל אחד בלבד. זה היסוד. חשוב לזכור את זה, כי כל מה שנבנה מעל זה נשען על הנקודה הזאת. ופה הסיפור מתחיל להסתבך. כי האל האחד והיחיד הזה מתואר כשילוב של 3 ישויות נפרדות. האב, הבן ורוח הקודש. כאן בדיוק נוצר הפרדוקס הלוגי שאנחנו הולכים לנסות לפרק. אז איך פותרים את הפלונטר הזה? ובכן, התשובה, אולי באופן קצת מפתיע, עשויה להיות ממש מול העיניים שלנו. היא נמצאת בבריאה, ובאופן ספציפי יותר, היא נמצאת בתוכנו. והנה הרמז המרכזי. הפסוק הזה מספר בראשית הוא בעצם המפתח לכל הסיפור. כי תחשבו על זה, אם האדם נברא בצלם אלוהים, אז אולי, רק אולי, המבנה שלנו יכול ללמד אותנו משהו על המבנה שלו. הרעיון הוא כזה. בואו נסתכל רגע פנימה, על עצמנו, על מה שהופך אותנו למי שאנחנו. אולי שם, במורכבות האנושית, נגלה מודל, איזושהי אנלוגיה, שתעזור לנו להבין את המורכבות של האלוהות. יופי, אז בואו ניקח את האנלוגיה הזאת ונצלול אליה. נבחן את הרעיון של האדם כיצור שמורכב למעשה מ3 חלקים שונים. אז אפשר להסתכל על כל אדם כאחדות של 3 מרכיבים עיקריים. יש לנו את הגוף הפיזי, יש לנו את הרוח, שזו התודעה שלנו, ויש לנו את הנשמה, שהיא, טוב, היא משהו קצת אחר, ותכף נגיע אליה. נתחיל עם הגוף. קל לחשוב עליו כעל מכונה, אבל הוא הרבה יותר מזה. יש לו חיים משלו, נכון? הוא מאותת לנו כשהוא רעב, הוא גורם לנו להרגיש תשוקות, הוא יכול לפעול באופן אוטונומי לחלוטין. למשל, כשאנחנו נוגעים במשהו רותח, היד קופצת עוד לפני שהמוח בכלל הספיק להבין מה קרה. זו ישות אחת במשוואה. החלק השני הוא הרוח. המחשבות שלנו, התודעה, האני הפנימי, וגם לרוח יש חיים משלה, נכון? בהרבה מאוד תרבויות ואמונות, יש תפיסה שהרוח והגוף הם 2 דברים נפרדים, שאחרי המוות הגוף מתקלה, אבל הרוח ממשיכה להתקיים איכשהו. ועכשיו, מהי הנשמה? שימו לב, לפי האנלוגיה הזו, היא לא איזה משהו שלישי שנכנס לתמונה. הנשמה היא מה שנוצר מהחיבור, מהאיחוד של הגוף והרוח. המפגש בין שניהם יוצר ישות חדשה, שלמה, שהיא בעצם הרבה יותר משכר החלקים שלה. אז הנה, הגענו לפואנטה של האנלוגיה. אדם אחד הוא בעצם אחדות מורכבת, ישות אחת שהיא תוצאה של אינטראקציה בין גוף, רוח ונשמה. 3 חלקים שונים עם תכונות שונות שפועלים יחד ויוצרים אדם אחד. וזה מחזיר אותנו ישר לנושא המרכזי. אוקיי, אז בואו ניקח את המודל האנושי הזה של 3 באחד, ונראה איך הוא יכול לשפוך אור על רעיון השילוש הקדוש. וכאן מגיע רגע הרגע שבו הכל מתחבר. תראו את ההקבלה הזאת. בדיוק כמו שהגוף, הרוח והנשמה מתאחדים כדי ליצור אדם אחד, ככה, לפי האמונה הנוצרית, האב, הבן ורוח הקודש מתקיימים יחד כאחדות של אל אחד. זו דרך להפוך מושג כל כך מופשט למשהו קצת יותר מוחשי. וזה בעצם הפתרון לתעלומה. לא מדובר ב3 אלים שונים. מדובר באל אחד שהקיום שלו הוא האחדות מורכבת של 3 ישויות שפועלות יחד בהרמוניה מושלמת. ממש כמו שאנחנו, עם כל המורכבות הפנימית שלנו, עדיין אדם אחד שלם. אבל רגע, חשוב להדגיש משהו. כמו כל אנלוגיה, גם זו לא מושלמת. יש הבדל מהותי אחד. הישויות שמרכיבות את אלוהים הן הרבה יותר עצמאיות מהחלקים שמרכיבים אותנו. הן יכולות לפעול בנפרד, ועדיין איכשהו להישאר תמיד מאוחדות באופן מוחלט כישות אחת. אז נשאלת השאלה, מאיפה כל הרעיון המורכב הזה הגיע בכלל? מישהו פשוט המציא אותו? ובכן מסתבר שהשורשים של הרעיון הזה הם עתיקים הרבה יותר ממה שאולי חושבים. וזה קטע ממש מעניין. התפיסה של השילוש לא נתפסת כהמצאה של הכנסייה מאות שנים אחרי ישו. היא מתפסת יותר כמו גילוי, כמו פענוח של רעיון שתמיד היה שם חבוי בתוך כתבי הקודש, כולל בתנ"ך עצמו. תראו למשל דוגמה מדהימה מהנבואות בתנ"ך. יש קטעים, למשל בספר זכריה או מלאכי, שבהם אלוהים מדבר בגוף ראשון אני,
ופתאום, באותו משפט, הוא עובר לדבר על המשיח בגוף שלישי, הוא. הפרשנות לזה היא שזה רמז מדהים לכך שאלוהים והמשיח הם בעצם שתי פנים של אותה ישות אלוהית אחת. וזה בדיוק מחזק את התפיסה שמדובר בתגלית ולא בהמצאה. הרעיון של אלוהות מורכבת, של ריבוי פנים בתוך אחדות אחת, היה טמון שם בטקסטים, ולקח זמן לפענח ולהבין אותו במלואו. ונסיים עם שאלה למחשבה שמחזירה את כל הדיון הזה אלינו. אם האנלוגיה הזו נכונה, אם אנחנו, בני האדם, אכן בנויים כהד חיוור של אותו מבנה אלוהי משולש, של גוף, רוח ונשמה, מה זה אומר על המורכבות העצומה שקיימת בתוך כל אחד ואחת מאיתנו? על זה כדאי לחשוב. תודה שהייתם איתנו,